מה קורה? חברים, אני הולך עכשיו להראות לכם איך טסים ב-GTA. תקשיבו חבר'ה, אני שנייה לפני שאני מקריא את הסרטון. זה למטוס קטן, 16 אנשים. תקשיבו, היום אני לא חושב שבינתיים אז ברד באקסבוקס. דבר ראשון עושים ככה, זה בצד ימין לוחצים, המטוס זז קדימה. כדי להעלות אותו אתם צריכים ללחוץ כאן כמו ברכב, ואז לעשות ככה בצד השני, ככה, וככה זה יכוון לאן אני אסתכל במטוס, וזה למפה, אם אתם רוצים, וזה כמה לחיצות. זה אם אתם רוצים להסתכל מקרוב, רק עם מייקל וטרבור פרנקלין, מייקל וטראמפ, רק עם זה. טוב, בואו נעבור לטייס, למטוס. תקשיבו, אני הנחת במטבע כי אין לי מקום אחר לנחות בו. זה רשימה, לא יודע איזשהו רשימה, אבל זה יהיה בפרק העשירי. רק אם תיתנו לייק ותירשמו לערוץ של אח שלי, אני פשוט משתתף איתו, אז אם תיתנו לייק ותשתפו את הסרטונים אני אעשה לרשימה. בסדר? בואו נעבור. הנה בבקשה, ככה זה בשלט. אני להראות לכם שנייה, אבל נראה לכם איך אני טס. אני אספיק חצי שמיים לעשות לכם, אני חושב. חצי שמיים. אוקיי. חצי שמיים אני חושב, אני פשוט זהו, תסתכלו, אתם ככה עושים את זה. זה כמו ברכב, הם כאילו הולכים כמו ברכב, ככה. ואז עושים ככה וככה, לוחצים כדי להכניס את הגלגלים ועפים, ונראה לכם עוד מעט את המקום הנחיתה. ביי. ואז אתם לוחצים